לילה טוב, לילי. כתבה ריקי וקן. לילי הולכת לישון. לילי סוגרת חלון. לילה טוב, לילי. לוחש הבלון. וקובייה מתגלגלת. לילה טוב, לילי. לוחשת. לילה טוב גם לדובון השוכב קרוב ללילי, ממש קרוב. אשמור עליך דובון, אתה יכול כעת לישון. מכסה לילי את הדובון, מחבקת. לילה טוב, לילי. לילי הולכת לישון. לילי סיימה את היום. וגחלילית אצלה בחדר יושבת על שעון. זוחלת לילי לתוך החלום. ונשיקה לה בצבע צהוב לגחלילית. במיוחד בשביל לילי.